שעברה. פאשן ישראל, וואי איזה רעש, מסיבת סוף שנה, דנה זרמון, מה נשמע? בסדר, איך את? אני בסדר. טוב, קודם כל באנו לחגוג, וטרמינל איקס. ערב מנצנץ, ערב כיפי, ערב של אופנה, מלא פנים יפות, תראו כמה אנשים יפים, פאשן, מושלם. את באמת, כשמדברים על אופנה, את כאילו בעצם אומרת, אני ככה, אני עוקבת אחרייך, ואת בעצם בגדול כאילו לא נכנעת, באמת טיפוס שלא נכנע. אני מאוד אוהבת אופנה, אני מאוד אוהבת את הטעם שלי, את יודעת, הטעם שלי הוא לאו דווקא תמיד הכי טרנדי או הכי מה שמובן מאליו, אני אוהבת למחזר פריטים, אני אוהבת לשלב בין בגדי יוקרה לדברים זולים, זה כל הכיף שלי, אני גם חושבת שזה הכי כיף, כאילו זה אופנה, זה מקום להתבטא ולשחק ולעשות טעויות וזה כל היופי. את סופר אותנטית, ובאמת חשוב לך להעביר את כל מנעד הרגשות. נכון, מאוד חשוב לי. בסוף אני חושבת שהתוכן שלי הוא לא רק מה ללבוש או מה לקנות, זה באמת להיות, להרגיש כאילו את עם חברה. כי בסוף בא לי שהעוקבות שלי יכירו אותי, ושאני אצליח איכשהו טיפה להכיר גם אותן ואת מה שהן אוהבות. ומתוך זה יוצא התוכן הכי טוב. טוב, בואי נדבר קצת על הלוק שלך, ובכלל, כאילו, באמת, יאללה, מרכיבה לוק, על מה את חושבת? קודם כל, על הסיטואציה שאני הולכת אליה. אם נניח עכשיו אני עם הבן שלי, אז אני אעשה משהו יותר נוח. אם אני יוצאת למסיבה, אני אעשה משהו יותר מנצנץ. אם אני הולכת ל... את יודעת, ערב כזה... לא יודעת. חתונה, אז פתאום איזה סמלה, משהו יותר חגיגי, כל פעם זה משתנה. ובסוף אני אוהבת לשחק עם הכל מהכל, את תריץ לי באמת הכל. בגדים שהם יותר טומבוי, בגדים שהם יותר נשים, חשוף, צנוע, יש לי הכל. אם אני מפרגנת לך ואני אומרת לך, תוכל להיכנס לאיזה ארון שאת רוצה, איזה פאשניסטה, למי את נכנסת? וואו. אפשר גם מהעולם. ברור, אני חושבת על העולם. נראה לי הייתי נכנסת לארון של הארי סטיילס. ולמה? כי אומנם בן, אבל יש לו פשוט את הסטייל הכי מגניב, עם הפריטים הכי שיקים, ותמיד הוא מקבל ראשון את הקולקציה הראשונה של גוצ'י, אז מה רע? נכון, אני מסכימה איתך. טוב, שנה חדשה, פחדתי שתיפול מהשנה חדשה, מה את מאחלת לעצמך ובכלל? בריאות, נחת, והצלחה. תודה רבה לך. תודה לך.